אנחנו בשאלון 582 קיץ מועד א' שנת 2020. על קיץ 2020 מועד א'. השאלה הולכת ככה, זו שאלה אחת, גיאומטריה אנליטית. לפני שאני אתחיל להקריא אותה, נסמן לנו פה איזה משהו כזה, מערכת צירים. OMG, זה לא מה שאתם חושבים, זה משולש. OMG הוא משולש, הנקודה O היא ראשית הצירים. אז יש לנו O, זה בטוח נקודה על המשולש. M, מן הנקודה M, שהיא שיעורי ה-2.6, אז אמרו לנו מה שיעורי נקודה M. M זה 2.6, אז אני יכול למקם אותה פה, ברביע הראשון, פחות או יותר. אבל נקודה G, אני לא יכול לדעת. ושוב, אני אסוח ככה, מהנקודה M, הורידו גובה לצלע OG. אז מהשאלה, אני לא יודע איפה OG נמצא, יכול להיות על ציר X, יכול להיות פה, יכול להיות פה. בסדר? אני לא יודע, אני מקם אותה פה, סתם, באופן שרירותי. וזה המשולש, OMG. יכולה להיות פה, יכולה להיות בכל מקום שיהיה, שמבטא, שנוכל ליצור משולש OMG. נתון כי אורך הגובה שהורידו, אז הנה, הורידו גובה לצלע OG. אורך הגובה זה 6. הראה כי המקום הגיאומטרי של כל נקודות G המתקבלות באופן זה נמצא על שני ישרים, ומצא את משוואותיהם של הישרים. תקראו עוד פעם את הניסוח הזה ונסביר. בעצם כמו שאמרנו, נקודה G יכולה להיות פה או פה או פה, יכולה להיות פה, פה. אוקיי? אני לא יודע כרגע, סתם סרטרתי, כן? וידוע שאם אני מוריד גובה, אז הגובה הוא 6. מנקודה M לצלע OG הגובה הוא 6. לא צריך להבין בדברים האלה איך נראה הסרטוט. מצא את כל המקומות הגיאומטריים של נקודה G המקיימים את זה. אז שומרים לנו למצוא מקומות גיאומטריים, כמה זה נשמע מפחיד בהתחלה, כשלומדים את החומר הזה, של כל נקודות G, אז אני אסמן נקודה G, X, Y. ואני צריך למצוא את הקשר בין Y ל-X. ולא רק זה, גם אומרים לי בשאלה, הראה, לא אומרים לי מצא את המקומות הגיאומטריים של כל נקודות G, ואז אני לא יודע. אולי זה יהיה פרבולה, אולי אליפסה, אולי זה ישר, אולי זה מעגל, אני לא יודע. אלא אומרים לי, הראה כי המקום הגיאומטרי של כל נקודות G המתקבלות באופן הזה נמצא על שני ישרים, ומצא את משוואותיהם. כלומר, אומרים לי, אם תמצא את המקומות הגיאומטריים, אתה תראה שזה שני ישרים. אז בואו נתחיל לטפל, המטרה שלי זה למצוא קשר בין Y ל-X. סימנתי פה את XY, המטרה שלי למצוא את הקשר ביניהם. אמרו לי, גובה. גובה זה בעצם מרחק של הנקודה הזו מהישר הזה, OG. מרחק של הנקודה מהישר הזה זה הגובה, זה גובה. שולחים 90 מעלות לישר, זה המרחק של הנקודה מהישר הזה. זו נוסחה שמבטאת את מרחק הנקודה מישר. כאשר אנחנו כבר לומדים את השאלון הזה, אז אנחנו מתרגלים שמשוואת ישר זה Y שווה AX פלוס BY פלוס BY פלוס C שווה 0. אנחנו רגילים לכתוב את משוואת הישר ככה, ושוכחים את משוואת הישר של כיתה ח' החמודה והמתוקה. זו נקראת המפורשת. זו הכללית וזו המפורשת. סתם שתדעו, בסדר? אני יודע ש-OG, אני לא רוצה לבטא אותו ככה. למה אני לא רוצה לבטא אותו ככה? הוא יעשה לי בלגן. הוא עובר בראשית הצירים, אז זה מאוד נחמד, תכף תראו, מאוד נחמד לתאר אותו בצורה הבאה. ישר שעובר דרך ראשית הצירים, המשוואה שלו, Y שווה MX, NN או NB. Y שווה 3X, Y שווה מינוס 2X, Y שווה 6X. ה-B שלו, נכון? ה-B, במקרה הזה כתבתי N, הוא 0. ולכן הישר נראה ככה. אם אני רוצה להעביר אותו לצורה הזו, אז אני יכול לרשום
מינוס mx פלוס y שווה 0. הנה, כתבתי אותו בצורה הזו. ה-a בעצם זה מינוס m, ה-b זה המקדם של y, ה-b זה 1, זה הקסם שהוא עושה. שמי שמתעסק עם הדבר הזה, במקרה הזה, יש, לא ידוע לו לא a, לא b. נניח שהציעו מוצא, לא a ולא b, ואז הוא מתחיל להסתבך. b זה 1, ו-c זה 0. כן, מה כתוב לי פה? מקדם x ועוד y. ועוד כלום, כלום זה אפס, C זה אפס. ועכשיו אני אלך למשוואת ישר, לנוסחה, מרחק נקודה מישר, אני יודע שהמרחק של הנקודה הזו, מהישר הזה, זה 6, כן? הישר הזה OG, זה Y שווה MX, M אני לא יודע מה הוא, אני לא יודע מה הוא. אז אני הולך לנוסחה, והנוסחה אומרת ככה, D שווה, a כפול x של הנקודה, x1 ו-y1 זה ה-x'ים וה-y'ים של הנקודה, אז a זה מינוס m כפול 2, אז מינוס 2m, נחשוב. ועוד b כפול y, ועוד b, b זה 1 כפול y, ועוד c, ועוד c, c שווה 0. חלקי a בריבוע, b בריבוע. m מינוס m בריבוע זה m בריבוע ועוד b בריבוע, b בריבוע זה 1, שורש. וזה שווה למרחק של הנקודה מהישר, שווה ל-6. עכשיו בואו נלמד משהו לפני שנתחיל לטפל בשאלה הזו. אם אנחנו יודעים, כי אנחנו גם לומדים, נכון? זה שישר ויש פה נקודה מעל הישר. ואני עושה מרחק של הנקודה מהישר הזה, אם אני יודע שהנקודה היא מעל הישר, אני אסדר את משוואת הישר a, x, b, y, c, ככה שהמקדם של y יהיה חיובי. כלומר, אתם יכולים לכפול או לחלק, לא במקרה הזה, אני מדבר באופן כללי, נניח משוואה כזו, מינוס 2x, מינוס 3y, ועוד 5 שווה 0, תכפילו במינוס 1, תסדרו את זה ככה, ככה שהמקדם של y יהיה 3, בסדר? תמיד תדאגו שהמקדם של y יהיה חיובי. ואז אם הנקודה היא מעל הישר, אפשר לוותר על הערך המוחלט. ולפתור את זה. ומצאתם. אם אתם יודעים שהנקודה היא מתחת לישר, יודעים בוודאות, תמחקו את הערך מוחלט ותעשו מינוס. בסדר? לדוגמה, במקרה הזה, לא, אני לא אכנס, אחר כך סתם מסתבך. בסדר? אני מקווה שזה הובן, בסדר? פה אני לא יודע אם הנקודה היא מעל הישר או מתחת לישר. ולכן אני אשתמש, אני לא יכול להוריד את הערך מוחלט, כי מה שהדגמתי לכם קודם זה דרך להוריד את הערך מוחלט. אם הנקודה מעל הישר, פשוט מוותרים על הערך המוחלט ופותרים. נניח פה בשאלה, אם הייתי יודע שהנקודה שלי, נקודה G, נקודה זו, סליחה, נקודה זו, היא מעל הישר, סליחה, הנקודה הזו, מעל הישר, זה אני לא יודע. יכול להיות שהיא פה והישר הוא פה, ואז היא מתחת לישר, אני לא יודע, אני לא יודע איך זה נראה. אם אני יודע בוודאות שהנקודה הזו מעל הישר, מרחק נקודה מישר, אז אני יכול למחוק את הערך מוחלט ולפתור את המשוואה. אם אני יודע בוודאות שהנקודה היא מתחת לישר, אז אני אפתור את המשוואה הזו, אני פשוט אוריד את הערך המוחלט, רק לפני זה, של כ-m בריבוע, פלוס 1. כאילו מוריד את הערך מוחלט, שם מינוס, ופותר. אבל אם אני לא יודע, אז אני צריך לפתור גם ככה וגם ככה. אז בואו נפתור. אני אכפול, זה 6 שורש m בריבוע פלוס 1, שווה ערך מוחלט של מינוס 2m, או נרשום 6 מינוס 2m, זה בסדר? זה אותו דבר? בסדר? בגלל שאני לא יודע, כמו שהסברתי קודם, הנקודה מעל או מתחת, אז אנחנו פותרים בשתי דרכים. אחד, מורידים את הערך המוחלט, כאילו עם הנקודה מעל הישר. 6m בריבוע פלוס 1 שווה ל-6 מינוס 2m. ופתרון שני יהיה 6 שורש m בריבוע פלוס 1 שווה למינוס
גם ככה וגם ככה, פעם מורידים ופעם מינוס. בסדר? אם היינו יודעים בוודאות שהנקודה מעל הישר, אם אנחנו יודעים בוודאות שהנקודה מתחת הישר, אז רק זה. אבל אנחנו פותרים את שניהם. מה עושים? בואו נחלק ב-2. m בריבוע פלוס 1 שווה 3 מינוס m. נעלה אגפים בריבוע, זה 9 כפול m בריבוע פלוס 1 שווה, נוסחת כפל מקוצר, 9 מינוס 6 m, 9 מינוס 6 m ועוד m בריבוע. זה יוצא 9m בריבוע ועוד 9 שווה ל-9 מינוס 6m פלוס m בריבוע. אני מעביר את הכל לאגף שמאל, אז 9 ו-9 מתבטל. 9m בריבוע מינוס m בריבוע זה 8m בריבוע, ופלוס 6m שווה 0. נוציא m גורם שותף, 8m פלוס 6 שווה 0. אפשרות אחת, m שווה 0. ואפשרות שנייה, שהביטוי הזה יהיה 0. אם אני אפתור את זה, זה 8m שווה מינוס 6, m שווה מינוס 6 חלקי 8, שזה בצמצום מינוס 3 חלקי 4. אז יש לנו שתי אפשרויות, או m כזה או m כזה. עכשיו ניגש לפתרון פה, ואני אנסה לפתור. תנסו, כמובן שנחסוך זמן, אני רואה שאני אקבל את אותם פתרונות. בסדר? את אותם פתרונות. כי בעצם אני מעלה בריבוע, אז קיבלתי את אותם פתרונות. בואו נראה, אני אמור לקבל שני ישרים. אז m הוא 0 או מינוס 3/4. מי זה m בכלל? אתם זוכרים, אמרנו שהישר הזה, המשוואה שלו y שווה mx. הישר OG, וזה השיפוע של OG. אז איך מבטאים שיפוע של ישר? עושים Y פחות Y חלקי X פחות X שווה לשיפוע. אז פה זה קל, ושוב, בגלל שעשיתי את המשוואת ישר ההיא, המפורשת. Y מינוס 0 חלקי X פחות 0, זה השיפוע של הישר OG, והוא שווה למינוס 3/4. או השיפוע y חלקי x, כבר הבנו שזה השיפוע, שווה ל-0. עוד פעם, בסדר, מצאתי את השיפוע של הישר, שיפוע של הישר זה y פחות y חלקי x פחות x, אז הנה, זה y פחות 0, x פחות 0, זה y חלקי x. מפה נקבל את הישר, נכפול ב-x, זה y שווה מינוס 3/4 x. ופה נכפול ב-x, נקבל y שווה 0. קיבלתי שני ישרים, אני חצי רגוע. יותר מחצי, כן? יותר מחצי רגוע. אז אוסף של נקודות g שמקיימות את הדבר הזה, יכול למצוא על ידי הישר y שווה 0, שזה ציר x, או על ידי הישר y שווה מינוס 3/4 x, שזה ישר יורד, שעובר דרך ראשית הצירים, כן? כי אין לו b, אין לו n, הוא עובר דרך ראשית הצירים, כאן, ככה. תכף אולי נצטרך לסרטט אותו. מה ביקשו? אראה. אראה כי המקום הגיאומטרי של כל נקודות G. נקודות G זה הקשר בין Y ל-X שדיברנו. והראיתי את הקשר בין Y ל-X. נמצא את משוואותיהם, Y שווה 0 ו-Y שווה מינוס 3/4 X. אנחנו ממשיכים לסעיף ב'. סעיף ב' מתחיל בצורה הבאה. מעגל שמרכזו בנקודה M משיק לשני הישרים שמצאת בסעיף א' בנקודות P ו-Q. ואז יש את ההוראות, אבל בואו נראה. אני לא אנסה להעביר פה, כי אני יכול לצאת לא מי יודע מה, זה גם מרכזו אורן. מה שאני עושה, אני עושה שרטוט נפרד. הוא עובר בנקודה M, המרכז שלו בנקודה M ולכן 2.6, והוא משיק לשני הישרים. זוכרים מה אמרנו? משיק לישר. y שווה 0, וזה ציר x. ומשיק לישר הזה. y שווה מינוס 3x, אז איפשהו פה.
לנו שלושה רבעים x. בנקודות PQ לא אמרו לנו מי זו נקודה P, מי זה Q, אז זה לא משנה. PQ, זה יהיה P. כל הזמן שאני שומע משיק, גיאומטריה, אני, אם זה בשאלון הקודם, אני מריץ את משפטי המשיקים. במקרה הזה, בגיאומטריה אנליטית, אנחנו צריכים, ברוב הפעמים, מקרה אחד, רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. אז הנה, רדיוס למשיק מונח למשיק בנקודת ההשקה. אני יודע שאם אני אעביר MQ או MP, זה יהיה 90 מעלות. בסדר? זה יהיה 90 מעלות, כי רדיוס למשיק מונח למשיק. מה אני מקבל מזה? בואו נראה, אולי כדי להמחיש קצת, אני אסרטט רגע מה זה מעגל שמשיק לציר X, ככה. המרכז שלו יהיה מעל נקודת ההשקה. למה? כי רדיוס למשיק מונח למשיק, נכון? הוא מונח למשיק. ולכן אני יודע, הוא בדיוק מונח לו. אני יודע שאם הנקודה היא 2, 6, אז האורך של זה הוא 6. כן? האורך של זה זה 6. למה? כי הוא משיק לציר X. חייב, ופה המרכז, פה מרכז המעגל, בגלל שזה רדיוס למשיק מונח למשיק, הם נמצאים על ישר שמונח אחד לשני, ולכן יש להם את אותו X. ה-X בנקודה הזו הוא 2, וה-Y הוא 0. המרחק הזה זה הרדיוס. המרחק הזה זה הרדיוס. אז אני יכול לדעת בוודאות שהרדיוס של המעגל זה 6. ומה מרכז המעגל? 2, 6. נקודה Q, מה תהיה נקודה Q? זה זו. 2, 0. ה-M מעל Q, כמו שמסורטט פה. ה-M הוא מעל Q. לכן יש להם אותו X, וזה מונח, כן? זה מונח. מונח לציר X. אז יש להם את אותו X, 2, 0. להסביר את זה בצורה הזו, בסדר? אין פה כל מיני חוכמות. נקודה P, אני כבר יכול לומר, באותה מידה, תכף אני אראה לכם, זה לא מתאים כל כך לסרטוט, אני אעשה ככה. היא צריכה להשיק פה, תכף נדבר עליה. בסדר? שוב, נקודה Q היא על ציר X, ולכן זה לא מתקיים המקרה, אותי, את אותו דבר אני אסביר רגע, כבר נסביר את אותו דבר, במקרה של השקה עם ציר Y, ציר Y, לא ציר X. עוד פעם. הנה, מעגל שמשיק לציר Y, זה מרכז המעגל, זה לא נראה כל כך, אבל, הנה, רדיוס למשיק מונח למשיק. זאת אומרת שמרכז המעגל אמור להיות מול הנקודת ההשקה הזו על ציר Y. ולכן, אם המרכז זה 2, 6, אז בנקודה הזו ה-X הוא 0, אני יודע כי זה ציר Y, וה-Y יהיה 6, יהיה להם אותו Y. בסדר? זה מקרה של השקה עם ציר X, ומקרה של השקה עם ציר Y. אז את נקודה P מצאתי, איך נמצא את נקודה Q, אבל לפני זה, לפני שנתחיל להשתולל, בואו נעבור לשאלה עצמה. רשום את משוואת המעגל. אז משוואת המעגל, בשביל למצוא משוואת מעגל, אני צריך את מרכז המעגל ואת הרדיוס. מרכז המעגל יש לנו, זה 2, 6, אז x מינוס 2 בריבוע, ועוד y מינוס b, זאת אומרת מינוס 6 בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע, אז זה 6 בריבוע 36. ובית 2, אומרים לי, מצא את שיעורי נקודה p ו-q. אז p זה 2, 0, או q, במקרה שלנו, זה q, זה 2, 0, כפי שהסברנו. איך נמצא את P? תסתכלו, P נמצאת על הישר הזה. Y שווה מינוס שלושה רבעים X, אז אני יכול לסמן את ה-X שלה ב-T, ואת ה-Y שלה במינוס שלושה רבעים T, כן? אם ישר, אם נקודה נמצאת על ישר כזה, אז אם ה-X שלה זה 2, אני אציב 2 ואקבל את ה-Y. אם ה-X שלה זה T, אני אציב פה T, וקיבלתי שה-Y שלה זה מינוס שלושה רבעים T. ועכשיו, אני יודע שהנקודה הזו נמצאת על המעגל. זו נקודה שנמצאת על המעגל, אז אם אני מציב אותה במעגל, היא מקיימת את משוואת המעגל. מה זאת אומרת? אם אני אלך לפה, ואני אציב x, את ה-x שלה, t מינוס 2, בריבוע ועוד את ה-y, ה-y שלה זה מינוס 3 רבעים t, פחות 6, בריבוע, אם אני מציב נקודה שנמצאת על המעגל, מציב אותה פה, מה אני אקבל? אני אקבל 36. תפתרו את זה, תקבלו את התשובה.
מה שאני אראה לכם זה דרך אחרת. זה בעצם נוסחת מעגל, משוואת מעגל באה מהנוסחה הזו, דיסטנס בין מרכז לכל נקודה על המעגל. מפה באה משוואת המעגל. תפתרו ותקבלו. אני אראה לכם את הדרך המקוצרת, קצרה יותר, לא מקוצרת. אני יודע שהשיפוע של הישר הזה זה מינוס 3/4. ואני יודע שרדיוס למשיק מונח למשיק. ואני יודע ששני ישרים מונחים, השיפועים שלהם הופכים ומנוגדי סימן זה לזה. אם השיפוע של הישר הזה זה מינוס 3/4, אז השיפוע של הישר, OMP, הוא מונח לו, השיפוע הופכי, 4/3 ומנוגד סימן. זה שלילי, אז הוא יהיה חיובי. אז אני יודע מה השיפוע של MP. עכשיו אני מבטא את השיפוע בעזרת שתי נקודות Y, פחות Y חלקי X פחות X. Y פחות Y זה 6 מינוס, מינוס 3/4 זה פלוס 3/4 T, חלקי X, 2 מינוס T. אם אני אעשה את זה, אני אקבל את השיפוע של MP, שהוא 4/3. בואו נעשה כפל בהצלבה, 3 כפול 6, 18, ועוד 3 כפול 3 זה 9 חלקי 4T, שווה 4 כפול 2, 8, מינוס 4T. זה הולך ביחד, טוב, אני צריך מחשבון פה, זה 4, זה 2, 2 ורבע, 2 ורבע ועוד 4, זה 6.25T. מינוס 10 חלקי 6.25. קיבלתי ש-T שווה מינוס 1.6. מי זה T? T זה ה-X של נקודה P. מינוס 1.6. ומה ה-Y? צריך להכפיל את זה במינוס 3/4 כפול מינוס נקודה 75. 1.2. אלה שיעורי נקודה P. מי שיפתור את המשוואה הריבועית הזו, ולשם ביטחון שלא יצוץ משהו בזה, אני פתרתי אותה, ונקבל תשובה אחת. בסדר? לא תהיה התלבטות. לא יהיו שם, יש שתי תשובות, וצריך להחליט ולשבור את הראש, כי מאיפה אני יודע, אולי נקודה פי פה, אולי שם, אני לא סגור על זה, אני לא יודע. בסדר? אתם תקבלו תשובה אחת. והיא התשובה שקיבלנו, מינוס 1.6. T שווה מינוס 1.6. יופי, אז ענינו על זה, אנחנו בסעיף ג' האם המרובע OP טוב, בואו נחזור לפה OP MQ אני אסביר את זה רגע, בואו נעשה את זה רגע, נכון? משיק פה, אמרנו בנקודה Q האם המרובע ואיפה P? P זה איפשהו פה מצאנו אותה, נכון? הנה זה P וזה Q. Q זה 2-0. אז האם המרובע OPMG? OPMG. לא Q, Q בכלל לא בעסק. MQ, סליחה. OPMQ. בואו נראה. OPMQ. OPMQ. בואו נמחק את כל הדברים האחרים, כי אני לא רואה פה כלום. OPMQ. G לא הכניסו אותו, אז אנחנו נזרוק אותו רגע. שוב, האם המרובע זה 90 מעלות? נכון? וזה גם היה 90 מעלות. זוכרים? זה. MP. וזה הישר. אז זה גם 90 מעלות. MP זה מונח לישר. זה הישר y שווה מינוס 3/4 x, אז גם פה 90 מעלות. אז האם המרובע OPMQ הוא בר חסימה? כן. כדי לחסום מעגל מרובע, אנחנו צריכים שסכום הזוויות הנגדיות יהיה 180 מעלות. אז הנה, אני רואה שזאת 90 וזאת 90. 90, 90. או, זה איפשהו פה, יכולתי גם לראות את זה פה, בסדר? זאת אומרת, שואלים, האם ניתן לחסום את המרובע הזה? זה, ככה, לעשות לו ככה. האם ניתן? שמעגל יעבור דרך ארבעת הקודקודים האלה. אז אני רואה, זו זווית, וזו זווית, זוויות נגדיות, 90 ו-90, 180, אז ניתן לחסום אותו. ואומרים לי, אם כן, מצא את משוואת המעגל.
החוסם אותו. אם כן, מצא את משוואת המעגל. אז כמו שאמרנו, משוואת מעגל, אנחנו צריכים את מרכז המעגל ואת רדיוס המעגל. בואו נסתכל ככה או ככה. מה זה מעגל שחוסם את זה? הנה. לא חשוב כרגע הסרטוט. ושוב, בואו ננקה, תמיד הדברים האלה זה טוב. שנוכל לראות. זה בעצם מה שיוצא לנו. זה צריך. אז הנה המעגל שחוסם את המרובע הזה. אנחנו צריכים מרכז המעגל ואת הרדיוס. עכשיו תשימו לב, חסמתי פה בצורה מצ'וקמקת את המרובע. אני יודע שזו זווית היקפית. וגם זו, MQO, MPO, זו זווית היקפית. והיא שווה 90 מעלות. אם היא שווה 90 מעלות, היא נשענת על קוטר. כלומר, MO הוא קוטר. ואיכן נמצא מרכז המעגל? באמצע הקוטר. ואיך מוצאים אמצע הקטע? עושים. ה-X של, ה-X של האמצע זה X שם ו-X פה, לחלק לשתיים, בשתי הקצוות. X בקצה אחד, ועוד X בקצה השני, לחלק לשתיים, זה ה-X של האמצע. ואיך מוצאים את ה-Y? אותו דבר. ה-X, ה-Y בצד אחד, ועוד ה-Y בצד שני, לחלק לשתיים. מצאנו את המרכז של MO, שזה מרכז האמצע של קוטר, ולכן מצאנו את מרכז המעגל. אז משוואת המעגל שלנו זה X, מינוס 1 בריבוע, ועוד Y מינוס 3 בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע. מה הרדיוס? הרדיוס זה חצי מקוטר. MO זה קוטר. איך נמצא את הקוטר? אם אני מסתכל כבר טוב, אני רואה שיש לי פה בעצם משולש ישר זווית, זה 6 מסעיף א', והמרחק פה זה 2. אפשר לעשות דיסטנס. לא, משפט פיתגורס. 6 בריבוע זה 36, ועוד 2 בריבוע ועוד 4 זה 40. שורש 40 זה הקוטר. אני אחלק ב-2, שורש 40, חלקי 2, יוצא לי איזה מספר, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל תראו, זה בעצם 2 שורש 10. חלק ל-2, תעשו במחשבון. שורש 10. אז הרדיוס זה שורש 10, אבל בזה אנחנו מציבים רדיוס בריבוע. אז שורש 10 בריבוע זה 10. זה משוואת המעגל. מה שאמרתי קודם, דיסטנס. דיסטנס, על זה נבנה פיתגורס, כן? דיסטנס זה שתי נקודות, מרחק מהנקודה הזו לנקודה הזו. איך עושים? עושים x פחות x, x בקצה אחד פחות x בקצה שני, דיסטנס בריבוע שווה. ועוד y בנקודה, בקצה אחד פחות y בקצה השני. 2 פחות 0 בריבוע זה 2 בריבוע 4, ועוד 6 בריבוע, 36, זה שווה 40. פיתגורס או דיסטנס. בסדר? אז מצאנו את משוואת המעגל, הכל טוב, הכל בסדר, אנחנו נמשיך לשאלה הבאה, מקווה שעזרנו לכם, ואשמח אם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ביי, להתראות.